אי אפשר לעשות סינק אם את לא תעשי סאונד אוטיסטי. מה זה משנה? אני יודעת להתאים את זה, הנה, על סוכה. כן, אל תדאג, יאללה, נו. וואי, באלוהים שאתם אוטיסטים. 3, 2, 1, גו! לא, רון, נו. הוא אמר, אני מתחיל? כן. כן. אוקיי. שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט שלום לכולם, אנחנו המלגרלים. ברוכים הבאים לפודקאסט. כזה דיכאוני. כי זה ככה החיים שלי ואני אמיתי מול המצלמה. שלום לכולם, כאן המלגרנים, פרק אחד. יש לנו פה את סנקס, יש לנו את ליאור המאושר מכספו, יש לנו את... לא, זה מסופק מהכסף שלי. יש את ליאור המסופק. אני ממש לא מסופק מהכסף שלי, זה, הם הוציאו את זה, רגע, בוא נדבר על זה. והוציאו את זה יש לנו נגדי. פה את מורה נונית קופטט. קופטט, קאט. ויש מה זה אותי. קופטט, אחי? קיוטי. זה נשמע כמו תאריך מיוחד, כ"ט בנובמבר, קופטית. קופטט בנונית. קוף טרומבון, מה זה קופטט? אני לא יודע. כאן נונית קוף טרומבון, וברוכים הבאים לסרטון החדש שלי. סרטון חדש, סרטון ראשון. וואי, זה ממש מעצבן, אז אני יכול להתחיל לספר? בוא נסביר להם מה קרה, תגיד להם את הסיפור. ליאור זה מסביר. אז אני אתחיל מההתחלה. כבר. בואו נתחיל בזה שהחלטתי לעשות כתבה ממש מגניבה לוואלה. הם אמרו בואנה נונסטופ גיימינג, אתה ערוץ אהוב עלינו, אנחנו רוצים לראיין אותך. עד פה נשמע סבבה לגמרי. הלכתי להתראיין, זה היה במסיבה של הפלייבוטון, ששם נתנו את הכפתורים. נתנו לך כפתור בכלל של גיא טיווי. נתנו לי כפתור של גיא טיווי. עזבו, זה נושא לפודקאסט אחר. אתה מכיר את אלה שמפנים את זה? הם כאילו יוצרים אווירה של המשכיות. כן. בקיצור התראיינתי, היה ממש אחלה והכל. וברעיון עצמו שאלו אותי על כסף, אז אמרתי שכן, מרוויחים כסף מהערוץ, ובסך הכל אני מאוד מרוצה מזה, וזה מספיק לי. והם פשוט הוציאו את זה נגדי, ובכותרת של הכתבה רשמו, יש לי כסף ואני מאוד מסופק מזה. חשבתי שזה גם היה בדף הראשי, כאילו אתה נכנס לוואלה, והשאר רואים את ליאור. והשאר רואים את ליאור כזה עם פלייבוטון של גיא טיווי, והוא כולו, אני מסופק מזה. רגע, לא הסברת את הקטע של הפלייבוטון של גיא טיווי, תספר להם את הסיפור של איתה על הבמה. זה גם מצחיק. אוקיי, סבבה. בקיצור, מי שלא זה יודע, מסיבת הכפתורים זה המסיבה הכי טובה של השנה, כולם מחכים רק לה. זה מסיבה שבה גוגל מעניקה כפתורים לכל מי שהגיע ל100,000 סאבים בשנה האחרונה. יש כפתור של ואני בין היתר הגעתי ל100,000 רשומים, משהו ככה של הז'ורנל. ז'ורנל? והייתי בטוח שאני הולך לקבל כפתור. ועד פה הכל טוב ויפה. רק שבסופו של דבר לא קיבלתי כפתור, מן הסתם יש כאן קאץ'. אז אני בעצם... מה זה מפגר? זה נשמע דפוק לגמרי. מסיבת כפתור. כל השנה חיכיתי לכפתור, בסוף לא קיבלתי. רק רציתי כפתור. לא, אבל איך שלא קיבלתי אותו, זה היה באכזריות, כאילו. זה לא היה סתם לא לקבל את הכפתור, אתה יודע, הייתי משלים עם זה. איך היא אמרה לך? אתה עולה לבמה הזאת, ואתה לא בקיצור, פותח את החבילה. הייתי בטוח שאני מקבל את הכפתור עד אותו יום, אבל מה בעצם קרה? פתאום בשנייה האחרונה, הסוכן שלי בא ואומר לי, תקשיב, אין לנו כפתור. אתה עובד עם קיל פוסיבל? אז מה בדיוק אני הולך לקבל, אלוהים ישמור? הוא אומר, תעלה על הבמה, אל תדאג, אנחנו דאגנו לך למשהו מיוחד. אמרתי, בסדר. אני עולה על הבמה, צועקים שם נונסטופ גיימינג, כל הקהל, וואו. אני עולה על הבמה, מחבק שם את שני המנחים, ואז אחרי שחיבקתי, מנחים, אז זה פה תוכנית אירוח. קיצר, חיבקתי את המנחים, פתאום המנחה באה לאוזן שלי ואומרת לי כזה, מה שאתה לא עושה, אתה לא פותח את החבילה. ואז אני כזה, אלוהים לשמור, מה באים לרצוח אותי? ואז ישר שירדתי מהבמה, רציתי לפתוח את החבילה, ואז היא באה ולקחה לי אותה. עד עכשיו אני לא יודע מה היה. אהבתי שתי מנחים, כאילו חיבקת את אלמוסרי וצביקה עדה. כן, משהו כזה. לא, חיבקתי פה איזה מישהי מצחיקה, לא יודע איך קוראים לה, אבל היא הייתה די מצחיקה. מגניב. קיצר, לא קיבלת כלום. כל דבר שאכל ללכת, כאילו לא טוב, הלך לו. כן, בדיוק. ובסופו של דבר... לא, והכי מצחיק זה רק חסר שזה טרוריסט התפוצץ שם. הכי מצחיק זה שהצלם רצה לצלם אותי. אבל אני לא רציתי להצטלם, הייתי כל כך נבוך שפשוט ברחתי. אז אם תסתכלו בסרטון שיש בערוץ של בן רצון, שרואים שם את כל הדבר הזה של ה... אפשר לראות שם בעצם את כל הטקס הזה של הפלייבוטון. אז אתם רואים שהצלם פשוט רודף אחריי. זה די מצחיק. כאילו כולם כזה עומדים ומצטלמים. זה משמע ילדים ומצטלמים. בכנס גיימון. ואז יש איזה קטע שכאילו של ליאור, במקום לראיין אותו, כולם מתראיינים, ורק הסצנה של ליאור מתראיין, זה פשוט הצלם רודף אחרי הוא ליאור. בורח. זה כמו איזה אפריקאי בורח מדמר.
אני שמח שאתה משווה אותי לאפריקאי, זה ככה נחמד והכל, אבל... מתוקי, אני לא אפריקאי. אני הנמר. אני הנמר. למה תראי מה אני רוצה למות. אתם דפוקים. אז התכנסנו כאן היום לדבר על כל מיני נושאים. רגע, אתה עושה כאילו שני פתיחים? אני לא מבין את ה... הכל מחדש. מעורב. למה... לא. לא עושים את זה. למה אני קיים? למה מלכתחילה? אני רוצה למות. אז אחד מהנושאים שהתכנסנו לדבר עליהם היום, זה הקטע של Overwatch ופלדינס. מה הקטע? מה הקשר? עכשיו, הרבה אנשים אומרים שכאילו פלדינס גמרו על Overwatch, הם גנבו מ-Overwatch. גמרו. כמה זמן לקח להגיד את המילה הזאת? גמרו. אז אנשים אומרים שפלדינס לא, הם אומרים שפלדינס גנבו מ-Overwatch, אבל בתכלס הם שוכחים ש-Overwatch בעצם גנבו את Team Fortress. מה זה משנה? הם פשוט תציגו את המשחק בצורה הרבה יותר טובה, זה לא קשור, זה פשוט אותה קטגוריה. דביל. אבל אנשים יכולים להגיד את אותו דבר. תקשיבי, לא משנה מה תגידי, יש בזה סוג של העתקה. מה, Overwatch ופלדינס? תקשיב, אבל באמת שפלדין זה משחק כאילו באיכות כל כך נוראית, כאילו כל דבר. לא פלדינס, אני מדבר על Overwatch מ-Team Fortress, זה פשוט אותו הרעיון. לא קשור, אפילו Team Fortress נראה יותר טוב מפלדין, זה נראה כל כך גרוע. לא, זה נראה צבא באמת. אתה רוכב על סוסים, אתה רוכב על פאקינג סוסים כל פעם במשחק. אתה רוכב על סוסים בפלדין? כל פעם, כן. כל פעם אתה רוכב על סוסים. יש שם שמות מה זה מוזרים, פרננדו מה זה משנה, גם גנג'י זה מוזר, אתה דפוק. מה פרננדו זה ריינה? פרננדו. נכון, יש את זה שמוציא אש ויש לו מגן כמו של ריינה? אפשר בבקשה שנעשה סרטון ונקרא לכל הדמויות של Overwatch בשמות שלהם בפלדינס. וואי אחי, אני פרננדו, תעמוד מאחורי השם שלי. רוכבים על סוסים כל פעם. רגע, אני מחפש עכשיו באינטרנט את השמות שלהם. פרננדו. פרננדו, האמת זה שם די מצחיק פרננדו. אם כבר זה השם למקרי. קוראים לו באמת פרננדו. איך, תגיד עוד. אוקיי, יש את הזה שהוא טורביון, קוראים לו באריק. באריק. יש את הזה שזה כמו שילוב של מקרי וריפר. מקריפר? אנדרוקוס. אנדרוקוס? נשמע כמו דרקון כזה. אני אנדרוקוס, ואם ראיתם את הקוקוס שלי, יש מישהו שקוראים לו מלדמבה. איך? ונכון החיקוי של סולג'ר קוראים לו ויקטור. ויקטור? כאילו חצי מהשמות זה שמות של כל מיני רוסים, והחצי השני זה פשוט הם דפקו על המקלדת וראו מה יצא. החיקוי של רודוג זה מקוה. איזה יופי. מקוה אחי. איך קוראים לחיקוי של אנזו? החיקוי של אנזו זה אחת עם ציפור, נכון? משהו כזה? זה שם נתנו לה קייסי. קייסי נייסטיץ. קייסי נייס זה כמו, איך קוראים לה, נו? מיי? יש פה מלא דמויות מוזרות, כאילו, what the fuck. פרננדו זה הדמות האהובה עליי. תקשיב, גם התמונה שלו זה הוא עם ורד בפה. אולי לוורד בעצם קוראים פרננדו. אני אומר לך, פרננדו אבא רווק. רגע, אז מה דעתכם על זה? נראה לכם שזה בסדר להעתיק ככה משחק? Of course not. האמת היא, נראה לי, בתכלס שבתכלס, זה לא כזה משנה, כאילו, מלא משחקים מעתיקים. כן, אבל המשחק הזה פשוט זה free to play. לא, אבל אז יש קטע של הפן בייסס שהם... Overwatch זה סיין, יש לי את זה בחינם. בסדר, כי כל קהילה של כל משחק היא טוקסיק, אחוז שרמוטה. נראה לי שלכל משחק... כמו לול ודוטה, אתה לא רוצה לשחק לול ודוטה. יש את הגרסה החינמית האוטיסטית שלו. אתה מכיר את כל הגרסאות האלה של קונטר לטלפון? וואי, הורדתי את זה, זה מה זה גרוע. מה, יש גרסאות של קונטר לטלפון? אני זוכר שהייתי משחק במין מפה של דאסט 2. אבל לי זה איקי מוזר ביד. זה לא רק בפלאפון, זה גם בדפדפני, משחק דפדפני. משחק דפדפני, המשחק אהוב עליי. מה אתה משחק? אני קורא, מתמצא במשחקי דפדפני. דפדפני. סימה שלך. סימבה שלך, אחי. די. הרבצתי לציפור שלי. ליאור עושה את הקולות האלה בדרך כלל. באריק. באריק זה האח האבות של בוגרם. באריק?
ברגדה, פרננדו בוגרה. באמת שהוא הדמות הכי מצחיקה בעולם, אתה לא מבין אפילו, כאילו, what the fuck, הוא נראה כזה מוזר. רגע, איך נגיד קוראים שם ללוסי? יש להם גרסה של לוסיו? אין להם גרסה של לוסיו. אז לוסי גרסה יש של רק מי יש אחד, להם? מה? איזה דמות מוזרות? יש להם גרסה של ווינסטון? שזה מין איזה... אני לא מתמצא בגרסאות שלהם. שזה מין איזה זברה שמנה כזאת. אוי אוי. אתה מדבר כרגע על פלאדין. כן, משהו כזה. זה 9 איבדתי מתוך את העניין, 10 לא. בסטים. לא נראה לי זה חיקוי בתכל'ס, זה לא כזה משנה. זה חיקוי לגמרי, פשוט עם דמויות זה אחרות. לא קשור, זה כמו שתגיד שמייפל סטורי זה חיקוי של... של מה? של מה? של בו. של World of Warcraft. זה כן. זה קצת. ואני יכול לריב איתך על זה, סתם לא יודע. אני חושב שמייפל סטורי זה המשחק הכי טוב שקיים. אני חושב שהשקעתי... אני עדיין רמה במייפל סטורי. 30, שתדע לך. מה נראה לך, השקעת בחיים שלך יותר זמן במיינקראפט או מייפל סטורי. במייפל? אם במייפל. היה לי סטים כאילו, של המייפל סטורי מההתחלה, נראה לי יש לי על זה איזה 20,000 שעות לפחות. אתה בטוח שלא יותר במיינקראפט? לא. וואי, אני כמה משחק שיחקת את זה. מיינקראפט? רק איתי אתה לא אני משחק, רע אחד. שיחקתי יותר... מה זה לא תקשיבי, אחרי משחק? שאתה משחק את המשחק, באמת שמיינקראפט פעם היה כיף באלוהים. מיינקראפט באמת היה כיף פעם. זה סרטן עכשיו. ואם באתי לזה בדיליי, בא יצחק עכשיו, למה שלא תשחק איתי? מה זה בדיליי של עשור? מה כן. לעשות, הייתי ב-CSGO ומייפל זה כמו סטורי. שתגידי לי בוא תשחק קמיו כאילו, אני לא... מה הבעיה לא באמיו? מבין. וואי, כאילו... בא לי לשחק קמיו. אחלה משחק בחיים סך שלא הכל. שיחקתי אמי. אחרי הפודקאסט הזה הולך לשחק קמיו. אני רק יודע שלוחצים על הרצפה ואז השחקן הולך לשם. אתה יכול להיות FK. לא כיף לי להיות FK. לא, כאילו בכל משחק אחר את לא יכולה להיות AFK. לא, אתה יכול להיות FK באמיו זה ולהמשיך חלק במשחק אחר מהפיצ'רים. המקלדת דבוקה לך לאצבעות. טוב, שם את הפה, יאללה. הפיצ'ר שלנו כאן באמיו זה שאתם יכולים... אתה לעלות יכול להיות במה לכם. AFK. אתה יכול להיות FK ועלות רמות, אם מה אתה רוצה? תרצה, אתה יכול לקום מהמחשב. יואו, ליאור כותב משהו בצ'אט. אתם קוקסינלים תהרגו את עצמם. מה? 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 אני לא רשמתי את זה. אין בעיה, ליאור, אני שוברת לך את המשקפיים. מה הנושא? לא, רק לא זה, בבקשה. טוב, בוא נדבר על מסתבר שאני המשפט. צריך לשים משקפיים כשאני נוהג. טרייסר לסבית, מה דעתכם? זה דווקא די לאנשים הגיוני. אשכרה אכפת מזה. אתה קולט שברוסיה מה? אשכרה חסמו את זה? חסמו את הקומיקס הזה. מה, לא ידעת שהיא לסבית, ליאור? לא. יש את אני לא יודעת כמה זה מהותי לחיי, אבל מסתבר. מסתבר שזה מסתבר מהותי להרבה שלאנשים אנשים. ממש, כן. נראה לי נראה לי אנשים מישהו חרטו התאבד בגלל כף זה. עם אבל טרייסר. זה, אני חשבתי שזריה היא. זריה לגמרי פייגל זריה, כן, בייגל. קצת. אבל... פייגל בייגל. לא, עכשיו זה כאילו confirmed official שטרייסר זה הפייגל כי יצא בייגל קומיקס. הרשמי. טוב, די, אתם לא זה. מה הבעיה שזאתי לסבית? אין בעיה, אנחנו אומרים שאין בעיה, אנחנו אומרים שלאנשים יש בעיה עם זה. וזה למה, ממש מוזר. מה אנשים כבר עשו? התאבדו בגלל זה? אנשים אומרים, לא יודע, אני אמחק את האוברוואץ' שלי עכשיו. מה, הם נודלס. דפוקים? נודלס. דווקא אם, כאילו, לא יודעת, מייצגת את הסוג של. לא, כי יש... גם זה נהיית גיי, לא? לא אופישלי, אבל היא נראית סופר פייגל. זה כמו שתגידי מקרי, יש את השם של למה אתה מקרי קורא לזה לעזוב. מקרי פייגל? סקסי. אני לא יודע, זה מצחיק אותי. לא, מקרי הומו, הוא רוצה גם אותי זה די מצחיק. ראיתי, אל איך תתעסקו עם הגעת הזוהר. למצב שאת רואה יש שהוא לו רוצה? איזה... אני חושב שיש פה שתי שהוא שיחות מתחרמן על בו-זמנית. הקעקוע שלו. חרשן. מי מתחרמן על הקעקוע של מי? מקרי. מתחרמן על הקעקוע של אנזו. או, איזה קעקוע יפה יש לך. פייסטי לרפינג. זה מה שהוא אומר? לא יודע. אז מה אתה המצאת זה יכול להיות די הוויסליין מצחיק אם הוא הרגע? היה אומר את זה. כן. ואלוהים שצריך להביא לי לקרן כאילו איזה... גם דמות אני שלו. צריכה לאס לקריין. לקריין. אמן יביאו לי לאס לקריין, אני ממש רוצה. לאס לקריין. תגיד, אתה יתום? רק עכשיו בשבתות. מישהו בקומנטס, אני באמת יתום וזה מאוד מעליב אותי. תקשיב, עשיתי היה לי את הסרטון של אקולוגיה שעשיתי בדיחה על פרקינסונס. מישהו רשם לי, הסרטונים שלך מאוד מצחיקים אותי, אבל דוד שלי מת מפרקינסונס, אז בבקשה אל תצחקו על זה. רשמתי לו, לא מתים מפרקינסונס. באלוהים שאני לא סובל את האנשים האלה שלוקחים הכל כאילו... כאילו, רציני. רגשי. כן, שנעלבים מכל דבר. זה באמת מעצבן. אני כזאת, אני לא נעלבת מסרטונים ספציפיים, אוקיי? אבל אני כן בסדר, מה זה רגשי. קשור? אני לא צריך להעלב, תקחו הכל בצחוק באלוהים, אחרי זה לא... לא לוקחים ללב, לוקחים להרי. לא בוכים על לא, חלב לא, להרי- שנשפך. זה לא ממש- לוקחים זה רק ללב, כמו נושא. מוציאים את זה על אחרים. בנוגע לזה אני יש חושב לי את זה. שבסרטונים שלי מלא כותבים, תפסיק לקלל, תפסיק לקלל. טוב חברים, זה כאן באמת סנק- מעצבן. כאן סנקסטרס מיינקראפט, ברוכים הבאים לסרטון מיינקראפט החדש שלי. לא, בדוק זה מהאלה שכאילו, אין להם אוזניות וכל הבית שלהם שומע כאילו את הזה. אתה שמעת קללות? אוי ואבוי. מה, זה חיה בגיימון. בדיוק קיבלתי הודעה ביוטיוב, שלום, רק רציתי לדעת איך אתה עושה את הזום במיינקראפט.
זה של גיימינג או שזה סתם? זה של מה? זה של גיימינג או שזה סתם? מה זאת אומרת? איך אתה עושה את הזום במיינקראפט? זה של גיימינג או שזה סתם? זה של מה, זום גיימינג או במיינקראפט? שזה... מתחת לזה קיבלתי הודעה איך נוטטקו נראה וראית אותו. זה אמרה כאילו, אתה ראית אותו שהוא שואל אותך. נקודה. אתה ראית אותו. זה כל כך מפגר. רגע, אז איך היה בגיימון? היה משהו פייגל. מה, ליאור, ספר ראית? איך היה בפאנל, ספר איך היה לא, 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 לא בפאנל. הייתי. האמת שאני פשוט, תקשיבו, וואי, שאתה עוד ערוץ בגודל סביר, זה ממש כיף ללכת לכנסים האלה, אבל שאתה כבר ערוץ גדול, זה פשוט בלתי אפשרי. הם חונקים אותך, וכאילו אין איך לזוז. מה, אתה אומר לא שאנחנו משחקים. סבירים, אה? הבנתי אותך. לא, אני אנחנו פשוט... פשוטי העם. רגע, תנו לי לדבר על זה! אנחנו פשוטה. אוקיי, קיצר, אז באמת שבתכלס בהתחלה של הכנס היה ממש כיף, כי אף אחד לא זיהה אותי. הכנס היה מה זה מטורף, כאילו דדפול, מישהו התחפש לדדפול, היה לו קוספליי מטורף, הוא היה איתנו בפאנל, התחיל לגעת בנו. מה היה לו כוס של עכשיו דדפול? מורן, רגע, מי נגע בך? לדדפול מותר. לא, תגיד, אתה דפוק? אתה מחליט למי מותר רגע, בין מילה? רגע. אם דדפול היה נוגע במורן. זה אוקיי, החלטה שלו, סבבה, זה בסדר. סבבה. לא, הוא נגע לי בראש, מה? טוב, אז גם אני הראש אגיד שהוא שלך נגע לי זה בראש. הצבע. היה ממש מגניב, כאילו, היה גם איזה ילד אוטיסט, כאילו, מאובחן, הוא בא עם אמא שלו, וכאילו, דיברתי איתה, וזה היה ממש מגניב, הוא ממש קרוב את הסרטונים שלי, זה מצחיק, כי אני ממש, כאילו, מדבר על אוטיסטים כל הזמן. היה שם ילד אוטיסט הוא מאובחן. אשכרה לא לוקח את זה ללב, הוא מה זה גברי. אתה מבין, הוא חכם. וברגע שכאילו הסתיים הפאנל, אגב, בפאנל הייתי עם מסכת סוס, זה היה ממש מצחיק. וואי, איזה מכוער, למה? סוס. אבל למה? כאילו, פשוט יצאתי משם ושכבתי על הרצפה, זה היה אחד הכיפים באלוהים. וואי, כן, בדיוק כשיצאנו, אחד מההיילייטים אז- של החיים שלי, לשכב על הרצפה עם מסכה של סוס. וואי, מור, אני בשוק וואלה, שאתה זה היילייט עושה את זה. רציני, אם אתה שואל בלי אותי. קשר שעומר זרק עליי נעל לביצה, והיה שם עוד קטעים מוזרים. הגיע לך בתכלס. מה זה כאב לי באלוהים? וכאילו שיצאנו, באמת? אז שאתה... נו, איך קוראים לו? המאבטח המזדיין... סתם את הפה. המאבטח המזדיין הזה... המאבטח המזדיין הזה, לא הוציאו אותנו מהיציאת חירום, שאין שם אף אחד. כי כשיצאנו, כולם חיכו לנו בחוץ, היה שם כל כך הרבה ילדים, אז מה שעשיתי, זה פשוט אמרתי, וואי, תקשיבו, יש לי קקי, תפנו, ואז פשוט ברחתי, והיה שם, באמת, היה שם איזה 200 ילדים בכניסה, וכולם רדפו אחריי, זה פשוט, מה שליאור אמר, שאתה ערוץ גדול זה... עלינו, תחרבן. לא, לא. מה שליאור אמר, זה באמת, זה בלתי אפשרי שאתה ערוץ אבל יחסית אני לא גדול. מבין, איך הם יכולים... איך הם עלו תקשיב. עליך, כאילו? לא, בפאנל. כי בדיוק יצאתי והם רדפו אחריי, דפקו לי מצלמות, וכאילו, באמת, התחיל כבר להיות קטע שלא היה לי אוויר, ורציתי להקיא, והיה לי מיגרנה, ופשוט יצאתי, וכאילו, אמרתי להם להעיף את המצלמות, ופשוט, אחד כאילו אמר לי, כאילו, בוא להצטלם, אז הלכתי, הוא אמר לי, הלו, לאן אתה הולך, גבר? כאילו, אמרתי לו, לא, אני חבר שלך. יש גם אנשים שממש מעצבנים, כאילו, הם באים לא מבין להצטלם כמה. איתך, ואם אתה לא מסכים, אז הם אומרים, בוא'נה, הם מזדיין, בוא תמונה. כאילו, כן, אנחנו שרמוטה, באמת זה לכם מעצבנים אותי. תקשיב, ליטרלי שמעתם שתי, את זה? כאילו, מהחברים שלי היו שומר ראש שלי, כאילו, הם העיפו ילדים. רגע, מי היה? מצחיקים. עומר, נכון? מי היה בפאנל? לא, מי היה שם לא, מראש? מי היה החברים שלך? איץ פרוגי, ים, מלא זמן לא ראיתי אותו, ועוד איזה אחד שאני לא מכיר. כאילו זה היה ממש מצחיק. כן, חברים שתי חברים שלי, שלי אחד אני לא שאחד מכיר. מהם אני לא לא, מכיר. סתם שראיתי שם. שם עוד שתי החברים שלי, אחד לא קוראים יודע, לו כאילו, ים, את הרבה זמן השני אני לא ראיתי. מכיר. אגב, הכנסתי את ים בחינם. סתום את הפה, כוס אמא שלך. איך מכניסים הלו, ים... אל תקלל לא, אל בפודקאסט, תקלל. הלו. איך מכניסים לא ים אתרון. לתוך כנס? איך מכניסים לתוך, אתה יודע מה. זה בחיים אתה לא תדע. קיצר, היה ממש כיפי, וזה היה נחמדי, מדי. אל תעשה את זה יותר בחיים שלך. נכון, באמת לא. תקשיב, לא, באמת, בתכלס זה כיף לראות את כולם, אבל כאילו, זה מוגזם, כמות ילדים. לא, זה לחנוק אותך כזה. לא ילדים, גם היו שם ילדים בני 15 ו-16 שפשוט נדבקו וצעקו זה מנה שלא באתי, באמת. היה יותר אנשים ביום אני השני? אומר לך, אם היית באה, באמת היית נרמסת, כי אני יודע שאת כזאת, את לא אחד שיודעת להגיד לא. כן, בעיה. גם אני לא יודע להגיד לא. זה- היה גם זה קטע חרא. ששאלו כאילו, מי חברה שלכם, ואז כולם צעקו, דודי. וואי, זה היה כזה קרינג'י בטח, אתה כולך כזה, היה קטע שהם... כי ענינו בתורות על השאלות, גם רוב השאלות בכלל כאילו, Q&A ביקשנו על שישאלו הבמה. שאלות לכולם, ושאלו בעיקר כאילו אותי ואת גיימר צ'אנל. לבד. גיימר צ'אנל, גם גיימר צ'אנל היה שם, נכון? כן. היה איזה קטע שהם התקשרו אליי באמצע הפאנל. כן, רון אשכרה למה? כאילו, מה קרה? אמר סבלנות את טאקו, סבלנות את טאקו. ואז לא, אמרו לו, הם התקשרו דבר אליי. בפאנל, רגע, אתה והיה יכול הרבה להגיד אנשים, מה שאתה רוצה. כמה אנשים צפו בכם?
5. האולם היה מלא, תמיד, כאילו. רגע, וכמה זה מלא? כאילו... 200, 250, לא יודע. לא 200, 200 בערך, משהו כזה נראה לי, לא יודע. 150. כמה נכנס עולם קולנוע בסינמה? תחליט כבר, מה אתה לחוץ? זה אולם קולנוע בסינמה, זה ממש מגניב. יש שם 250, כמה יש בבתי קולנוע? תקשיב, זה חשוב, זה מידע חשוב. קיצר, היה את הקטע שרון כאילו, עומר אמר לו, רון, אתה בבית, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, ואז הוא אמר, כן? ואז הוא אמר, המספר שלו זה 050. ואז הוא ניתק. אתה ניתקת לי, אני המשכתי. לא, עומר הוזיז את ה... הוזיז הזיז את המיקרופון, הוא הוא הלך להסיב, ואז הוא הלך להוזיז. הלכתי לזיין לך את הפה ותסתום את הפה. הלו, בלי קללות. בלי קללות, בבקשה. הלו, אל תקלל, אמא שלי... וואי, אתם קולטים שבגיימון הבא יהיה לנו פאנל המלגרנים? יואו, קטע. מה, באמת? לא נעשה את האופנינג הגיי הזה של רון, כן? המה. כן, פתאום זורם לך, יאללה. המה. לא, נשים את זה. ליאור, אל תזרום איתם, בבקשה. אני רוצה למות. טוב, יאללה. נושא הבא! אני רציתי לדבר על הקליק בייט ועל העיוורון צבעים המפגר הזה. אני אוהב שזה קטגוריה משלה, עיוורון צבעים. אתה לא רואה את הספרה 7? אתה עיוור צבעים. אתה לא רואה את הצבע הזה, אתה עיוור מספרים. אתה לא רואה? אתה עיוור. אתה לא רואה את הטקסט הזה? טוב. אין לך מסך. תקנה. לך לך רק ב-700 שקלים. וואי, זה הפרסומת החדשה של באג. מסך לא יאומן, רק במחיר מוזל. מסך לא ליומן, במחיר שקלים. לא ליומן. מחיר שקלים, וואי לא וואי. ליומן. משתלם, באמת, משתלם. זה מה זה מטומטם כל הקטע של העברי צבעים, ונסו לו לצחוק, האתגר הכי מצחיק שיש! זה קצת מצחיק, כי קוראים לאתגר, נסו לו לצחוק. כאילו, אני לא מבין את לא, כל זה סתם הערוצים של קליק בייט, אבל הקליק דביל. הכי מחרפן אותי, עד הסוף. הכי מחרפן אותי זה הטמפניילים עם החצים האלה, והעיגולים באמריקה גם בכלל האדומים. הגון סקשואל, גון ווייל, גון רוד. לא, עושים את זה כבר כבדיחה, זה לא, אין סיכוי שזה עושים עושים את זה את זה. כבר כבדיחה. אני אעשה אותך כבדיחה. אני תיזהר. אני נייר. ששואלים אותך אם אתה נייר, אני נייר. אני נייר. יא בן זונה, זה מהסרטון שלי. איזה, מה אתה רוצה? אתה לא יודע שזה מהסרטון שלי, אתה אמרת את זה, דפוק, אני נייר. אני זה הסרטון של ה-Call of Duty. וואי, באמת, שאני ואתה ורון חברים. כן, ליאור המציא את הבוגר. וואי מאור, תשמע, אני אתה ואתה ומאור. ורון. זה הגדול. אני אתה וסנק. רשמתי את זה היום לסגי, אמרתי לו, מי בא? טוב, זה אני, אתה וסגי. הוא רשם לי, אתה לא חכם. במזל 7 וואי, מגיע. יצא לך איזה... כן, ליאור המציא את הבוגרם, רק אומרת. אני אמציא אותך עוד שנייה ולא... אני אמציא אותך עוד שנייה. תקשיבי, בוגרם בא מסרטון אחר בכלל. לא, זה ליאור המציא את זה. ואז התחלנו לדבר על בוגרם. ליאור המציא את זה. איך אני עוד מעט תגידי לי שהוא המציא גם את המלגרן, לא, נכון? רון המציא את המלגר. לא, אני המצאתי את המלגרן. תקשיב. כולם המציאו את הבוגר. זה נשמע כמו ילדים בגן. לא, לא, תקשיב, אתה כתבת את זה בקבוצה, לא, אני נייר. ורון שיווק את המלגרה. אמרתי, לא, אני המצאתי את הילדים במלגרה. תקשיב, אבל רון שיווק את המלגרן, אתה לא מבין? אתה סתם שיווק, כתבת הוא את זה שיווק. בוואטסאפ, והוא באמת שיווק את זה, הוא כתב מלגרן, שיווק את מלגרנים, הוא עשה מה את זה אתה, אני סרטון. רוסי, מה אתה, אני שיווק. מה אתה רוצה? אני זה מארץ הגיוני השיווקים. לגמרי. תקשיב, ידעתי מההתחלה שהסרטון הזה, שהפאנל הזה, של הפאנל? איך קוראים לזה? הפודקאסט הזה, רק שנינו מתקנים את זה. אנחנו כאן בשיווקיה, בפודקאסט חדש. לא. לא, ידעתי שזה כבר יהיה ככה, מה אתם רוצים? כעת בלייב משיווקיה. הילדים. שווקי. קיצר, אבל רון שיווק את זה בקיצור. מה הנושא? קליק בייט? כן, קליק בייט. כן, דבר אמרנו על זה. נושא, מה סטינו מהנושא לגמרי. טוב, בייט זה- בוא נדבר על פירות. טוב, תראי את לא, תקשיבו, יש כאילו, האוטובוס הזה. כותרות זה דבר מאוד חשוב, לפעמים מותר כאילו טיפה להגזים, אבל יש, לא, מותר לרשום כותרת מושכת, אבל אסור להגזים לגמרי. לא, אין לי זה בעיה חוק עם לא אתה יודע, כתוב. יש- אם כותרות, פשוט סרטון אחד צריך בשבוע כותרות זה בסדר, מסקרנות. אבל שליטרלי כל הסרטונים שלך זה פאקינג קליק בייט, זה... אם הכותרת שלי זה פשוט רשום שם כותרת מושכת. בוא לא נדבר על הכותרות שלך, טוב? המשחק הכי טוב בעולם. עם אני נונסוף כבר גיימינג. מזמן לא עושה את הכותרות האלה, אמא שלך זונה. המשחק הכי מפחיד לא, בעולם, אתה כאילו... המשחק הכי טוב לא, לא, בעולם. בוא ניכנס אליך, יא בן ג'מוטה. לא, בן שרמוטה,
רגע. למה? אוי, הכותרות מלא, של מה מאור זה? זה בסדר, מה מה? קרה? התפוצץ איזה תנור ברקע? מה? באמת מה זה היה? אני חשבתי זה מהמשחק. רגע, זה ממני? זה משחק. לא, תחת של ענב עם תמונה של התחת של ווידו מייקר. מה הבעיה? אבל זה קשור פרשתי סימן שאלה. הילד הכי מטורף בקונטר, הסוף של יוטיוב, בן אדם בן 40 מוחה ומוצץ. מה? אבל זה הגיוני לא, אתה לגמרי. בן אדם מתלבש כבננה ואוכל בננה, לא יודע מה זה היה. זה השיר הזה. מה קרה לה? פרסומות ישראליות 1, פרסומות ישראליות 2, פרסומות ישראליות 3, פרסומות ישראליות 4. 307. אחי, לא, זה איש מתחפש לבננה ומתחיל לשיר. באלוהים שהסרטון הכי טוב שלך זה הסרטון של ליאור. איזה יאנו ליאור? של בן דוד שלך. איזה, ליאור? ליאור, איזה, ליאור. קיצר. לרגע זה מה שיש לנו להגיד על רציתי להרגיש קליק בייט. מוחמי. לא אמרנו כלום על קליק בייט. לא אמרנו כלום בתכלס. בוא נדבר על עברית צבאי, מה הקטע שלהם? מה שכחנקו? נדבר על אורז ושניצל. אחי, וואי, וואי, טעים. לספר לך סיפור? תקשיב, אתה נושם ויוצא לך נשימה, מה זה מגעילה? למה זה מצחיק? אתה לא... בוא נדבר על עדי אמוג'י מובי, ראיתם את הטריילר? איזה נוראי זה זה? נראה מה סרטן. זה? זה אמוג'י מובי? מה זה? זה כן. כאילו סרט על אמוג'יז? זה זה לא יצא לפני שנה? זה קליק בייט לא, בצורה זה- של סרט. זה פשוט לילדים בני 10. אתה קליק בסדר? רייט בצורה של סרט, יא מסריח. באמת, זה מה תראו שזה. סיפור מצחיק, אני ורון מנסים לראות את הטריילר, אני רואה בכלל טריילר שפשוט שינו את הפרצופים לאימוג'י. לא, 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 והוא לא. רואה את הטריילר המקורי. תקשיב, אני אומר לו, ראית את הטריילר החדש לדאימוציו מובי? הוא אומר לי, לא. אני אומר לו, טוב, בוא נראה. אז אני מדליק את הטריילר, אנחנו עושים 3, 2, 1, אנחנו מתחילים לראות. עכשיו אני רואה את יש לך הטריילר. אינטרו? אני רואה את הטריילר, כן, אני שואל אותו, תגיד, מה אתה רואה? אומר לי, מסך ירוק רגיל. אני אומר לו, מה מסך ירוק? יש אינטרו של החברה. אז אנחנו ממשיכים לראות שנייה, אמרנו, בסדר, נגיד. הוא אומר לי, רגע, אני חושב שאני לא רואה את הדבר הנכון. הוא אומר לי, אני רואה פשוט מלא אנשים באמיתי שהחליפו להם את הפרצוף באימוג'י. תקשיב, פשוט אמרת את מה שאני אמרתי כן, בקצת אבל יותר אני ארוך. הסברתי, מה, אתה מנסה להשיג ויוטה? כמו כאילו, אני לא מבין. הזין שלי. הזין שלך, שאני... אתה יודע מה יקרה. מה יקרה? מה יקרה? אל תדאג, אתה מה יודע יקרה? מה יקרה? מה יקרה? מכות ביום חמישי. מיינקראפט. מה מכות מחר ב3, יא רב הסנטה. אתה רוצה שנסביר להם מה אנחנו מתכננים לעשות עם הכסף בערוץ הזה? כי. אני חושב שכדאי מה אנחנו עושים? שכחתי. שניתן אותו לי. לא, תסביר להם מה אנחנו עושים עם הכסף סתם. בערוץ הזה. שכחתי מה אנחנו עושים. אתה יודע, אנחנו תורמים אותו, תורמים את זה דביר. אני מרוויח מזה לצדקה. כסף והוא מאוד מספק אותי, אז כאילו... כן, אנחנו כולנו... האפריקאים, זה מה שהאפריקאים יגידו. אנחנו כאפריקאים. מרוויחים מזה כסף וזה מאוד ספק אותנו. וואי, יש כאן, עשו עליך כתבה כזאת, זה עצוב. קיצר, מהכסף אנחנו... לא, זה מעצבן. הם לאיפה יפתרו אני את לאיזה נתרום צדקה אבל? נתרום את זה? לאיזה אני אומר, צדקה? נתרום לחיות. בוא נתרום, תנו לחיות לחיות. אני בעד. זה. יאללה. אז לא יודע, מה... שמעתם את זה פה חברים, המלגרנים תורמים את הכסף שלהם. מה... הזכרת לי ריק אנד מורטי. וואלה בדה בדה בדה. אתה יודע, טוב, הזכרתם... תקשיב, אני אומר לה בואי תראי את הפרק של מיסטר מיסיקס. לא, אני רוצה לישון. די, אני רוצה לישון, מה אתה רוצה? אני עייפה. לא, היא רוצה לראות את זה איתי, והיא סתם לא רוצה להגיד כזה. מיסטר מיסיקס, או, חמוד אבל. מה אור, תראה ריק ומורטי, לא רוצה חרא של סדרה. וואי, רון, ראית ריק ומורטי? רון, תקשיב, הסדרה הכי... וואי, מורן, בוא אני אעשה את האינטרו. לא, שמה הוא יעשה? מורן, בוא תני לרון לעשות את האינטרו. וואי, בעצם אתה צודק. זה מזכיר לי את הקטע שלא רצית אוברוואץ', ואז אני אמרתי לך, באלוהים, אני אמרתי לו שבועיים תקנה אוברוואץ', הוא אומר לי, מה אני קוקסינל? ואז הוא קנה אחי שבוע שאמרת לו. טוב, נראה לי נסיים פה את הפודקאסט, לא? זה כבר חצי שעה. כמה זמן זה כן, כבר? זה נהיה די מוגזם, שעה. כאילו, זה נהיה די פודקאסטי. בוא פודקאסטי? פשוט... כזה. אתה אומר, אז נעשה מי יעשה את האוטרו? הבא לסיום? לא, יאללה, אתה לא אני- תעשה שום מעמה. אף אחד לא יגיע מצעק, לסיום. אתה לא עושה מה? אל אני תעשה אעשה את אותך עוד שנייה. אני אעשה אותך עוד שנייה, אל תעצבן תהיה. וואו, שמעת את זה מאמי? שמעת? הוא מעצבן אותי מאור. מי? בוא ניקח אותו לפרדס. יאללה, אני גם... אני למה הייתי שניסע לוקח לפה? אותו מה לפרדס. יש לחפש תקשיב, אני לא מבין מה בפרדס הבעיות של גן? הנשימות שלך, אתה נושם ממש מגעיל. אני מצונן. מה הקשר? גם שאתה מצונן, מי נושם? זה כמו שהוא לא שותה מצחיק. קולה. מה זה? יש לך חזרת? מה הבעיות שלך? אתם רוצים לשמוע אותי שותה? לא, מאוחר מדי. רגע, הנה זה בא. קולה. טוב, מי עושה? אני עושה את האוטרו? בעצם תן לו זה לשתות מבקבוק, זה קודם. לא עובד. זה אני עושה את מבקבוק, זה האוטרו? לא- כן, אבל תן לו לשתות רגע, קודם. זה אני לא. עושה את האוטרו? כן, תן לו אני לשתות אעשה אותך אבל. עוד שנייה. אני לא יכול לשתות, זה מבקבוק, זה לא עובד.
איך אתה שותה אז? מפחית זה עובד, זה עושה את הסאונדים מפחית. חשבתי, אתה לא מצליח לשתות מבקבוק, יש לך... איך זה? אני לצדות נכנסתי. קיצר, יאללה, ממי תעשה את האוטו. מאמי? תקריא לה בשם המלא שלו. אוקיי. תודה שרבה שצפיתם במלגרנים פרק אחד, דיברנו על מלא דברים מגניבים. תודה שרבה שצפיתם. תודה לך שרגע שהצטרפת אלינו. אם נהנתם... איך אני אוהב את שרגא, איזה סתם את גבר. הפה כבר כוס רבק נונסת האוטו. קיצר, אם נהנתם תעשו לייק, תעשו בסאבסקרייב, אם אתם רוצים לבדוק את הפודקאסט בסאונד קלאוד אתם יכולים, אני מקווה שיהיה לינק, נכון? יהיה לינק, אני אדאג לזה. יהיה לינק, תעקבו אחרי כל הערוצים למטה, ככל הנראה אתם מכירים אותם חוץ מנונסטופ, הוא לא צריך יותר סאבים. הוא מסופק. אני צריך עוד 3. הוא מסופק. אני מסופק מהסאבים, מסופק. ואנחנו נראה אתכם בפודקאסט הבא, אל תשכחו לרשום גם בתגובות, מה אתם רוצים שאנחנו נדבר עליהם, מי אתם רוצים שנדבר עליו? תנו לנו שמות. מי אתם רוצים? ואנחנו נראה אתכם כאילו, אנחנו לא נראה אתכם, אתם תשמעו אותנו, לנו אין שום קשר. תשמעו אותנו סרטון הבא? יאללה ביי! מלגרנים! אתם דפוקים. אני לא מאמין שזה עמד בסוף. כל הפרק אנחנו עושים לזה טיזינג, ובסוף זה קרה. אני לא מכניסה את הקטע הזה, באמת. זהו, לעצור? עצרתי.